אבל תכף נברר את זה לעומק. המטרה של המשט לדברי הפעילים עליו הוא לשבור את המצור על עזה, כמו המשט הקודם של גרטה ועוד רבים לפניו. על המשט נמצא ג'ייקוב ברגר, יהודי שהפך את השנאה שלו לישראל לבדיחה ברשתות. מצטרפת אלינו שירי שילה, פעילה ישראלית בטיק טוק. שלום, שלום. שלום, שלום. אני רוצה שנראה רגע קטעים של ברגר, נתייחס אליהם. תחילה קטע שלו מעלל את חמאס. הנה. Research? It's a year in. What research do you have to do? The bottom line is people do not care about other people. And we need to change that right now. And we need to also get on the same page. We need to support the resistance, all right? Long live the resistance. אז תגידי, כשהוא עולה ואומר דברים כאלה, מה ההשפעה של מילים על העוקבים שלו? אז קודם כל, יש לו מיליוני עוקבים בכל הרשתות. אתה יודע, עצם העובדה שהוא מציג את עצמו כיהודי והולך עם שרשרת של מגן דוד, זה משהו שעוד יותר מחזק את הפרופגנדה של חמאס, ואת הנרטיב הזה שהוא אנטי-יהודי, אנטי-ישראל, וזה מאוד מאוד כואב לראות יהודי שממש מדקלם את הפרופגנדה של האויב שלנו, במיוחד בימים כאלה שבו האנטישמיות גואה בעולם. ויש לי עוד הרבה מה להגיד, אני לא יודעת כאילו מאיפה להתחיל, זה פשוט אז בואי נראה רגע שני קטעים נוספים שלו. אחד, הוא צוחק על האזעקות בישראל, לא פחות, ובשני הוא ממש חוגג את התקיפה של איראן בארץ. תראי. Why are you recording this? I'm so scared. Why are they doing this to us? We're victims. What's up, man? Oh my God, I'm so scared. Please, I couldn't make it to the shelter. איך יהודי מגיע ל... איך יהודי מגיע לכאלה, לעשות כזה לתוכן, ליצור כזה תוכן, לשנאה כזאת תאומית כלפי ישראל? מאיפה זה מגיע? זאת שאלה מאוד טובה, אנחנו מנסים להבין מאיפה השנאה הזאת מגיעה. אני לא יודעת אם זה, יש כאלה שמאשימים אותו בכסף, פשוט הוא משתמש במשט והמשט משתמש בו, פשוט אוסף כסף, הוא שחקן מהוליווד כושל, אין לו קריירה יותר מדי בהוליווד, אז הוא מצא פשוט את הפרויקט החדש לעשות כסף, לקבל צפיות, לקבל תשומת לב. חשוב להגיד שהספינה הזאת זה לא באמת ספינה שרוצה להביא עזרה לעזה. זה לא שהוא עוזר לילדים הפלסטינאים. הוא בעצם רוצה לגרום להשמדתה של מדינת ישראל, ותתפלא שאחד מהמארגנים של המשט, של הפלוטילה, זה זאהר בראוי, שהוא חבר פעיל בחמאס בבריטניה. כן. זאת אומרת, זה האיש קשר ששמו בספינה. זאת אומרת, יש קשר ישיר ומדובר באזרח אמריקאי. איפה טראמפ? איפה מרקו רוביו? זאת אומרת, זה אזרח אמריקאי שפשוט מדקלם פרופוגנדה של חמאס באיראן. אז לי זה מאוד כואב. תראי, אנחנו בסוף בעניין ההסברה, אנחנו גם ככה ברצפה. ברור לכולם שזה קרב שאנחנו מובסים בו, ואת מדברת כאן על יהודי שעובר צעד, מה שנקרא, שתמיד היה בצד השני. אני לא יודע מה המניעים שלו באמת, אבל נראה שאנחנו ממש ממש צריכים שם חיזוק. נכון. תראה, אני גם מקדמת פרויקט, אפשר לעשות על זה גם בנפרד, זה נושא ארוך, אבל אני מקדמת פרויקט שבו גם אפשר לתבוע את כל ערוצי המדיה של הפרופגנדה הנאצית המודרנית, פשוט לתבוע ערוצי תקשורת, לתבוע כל מי שמפיץ עלילת דם על ישראל, ולדעתי ברגע שנעשה את זה ויקום גוף כזה של תביעות, אנחנו לא נצטרך כל הזמן להסביר את השקרים שמפיצים עלינו, ולדעתי זה צעד מאוד מאוד אפקטיבי. אני עכשיו עובדת על זה בצורה התנדבותית, אני חושבת מה לעשות, אני מנסה לגייס אנשים, וזה לדעתי הפתרון. יש תקציבים במדינת ישראל, יש תקציבי הסברה, תפוצות. זה הולך לפח, אני מכיר את מה שקורה עם זה במשרד החוץ, זה עדיין ממש רחוק מלהיות מנוצל. זה אקטיביזם. לא, 100%. זה מנהיגות אקטיביסטית, כל הכבוד לך. ללכת ולפגוע להם בכיס, בדברים. לא צילמו אותו, מצלמים רק אותו, לא רואים את הקהל. אני לא ראיתי שהוא ממלא אולם... שירי, אני אגיד לך תודה. תודה רבה שהצטרפת אלינו בשלב הזה. שבת שלום. תודה לכם, ועם ישראל חי. תודה לך. תודה.